10%. זאת העלייה שאנחנו צפויים לקבל על הראש באוגוסט במחירי החשמל. כמובן, יש לזה המון השלכות וגם סיבות. לא ניכנס לזה עכשיו. אבל הן ברורות, ואנחנו רוצים להבין מה המשמעות, כי הכל נגרר. אם החשמל עולה, הרבה דברים נוספים יעלו. פרופסור דן בן דוד מצטרף אלינו, והוא ננסה לנתח יחד איתנו את המשמעויות של העלייה, לא עלייה, הזינוק. פרופסור בן דוד, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. אתה כלכלן בחוג למדיניות ציבורית באוניברסיטת תל אביב, נשיא מוסד שורש למחקר כלכלי חברתי. כשהחשמל עולה, הכל עולה? אוטומטית? כן, תחשוב על פירמידה הפוכה, כלומר בבסיס יש את החשמל, כל דבר שאנחנו צורכים, משתמשים בו, זקוק לחשמל, ולכן אם המחירים עולים ב10% של חשמל, אז זה מרכיב מסוים מהמחירים של שאר המוצרים, אז הם לא צריכים לעלות ב10% כתוצאה מזה, אבל תלוי באחוז. אבל יחד עם זה, צריכים לשים את זה בפרספקטיבה. כלומר, יש את החדשות הטובות, החדשות הרעות, והחדשות הממש רעות. אז קודם כל, החדשות הטובות, האינפלציה בישראל ב-12 החודשים האחרונים היא לא גבוהה ביחס למדינות האחרות. למעשה, אנחנו במקום שני מלמטה, רק שוויץ עם אינפלציה יותר נמוכה מאצלנו בשנה האחרונה, ככה שבאופן כללי אנחנו צולחים את המצב הזה, שהוא מצב בינלאומי גדול מאוד ורע מאוד, צולחים את זה יחסית טוב. עכשיו החדשות הלא טובות, בזמן שהמחירים בישראל לא עולים באותו קצב כמו במדינות אחרות, הם עדיין גבוהים. ואם משלבים את המחירים הגבוהים בישראל עם ההכנסות הלא גבוהות בישראל, כלומר, מה ניתן לקנות עם הכנסה חציונית בארץ, כמה סלים אפשר לקנות? אבל רגע, שנייה, פרופסור בן דוד, אני חייב לשאול אותך שאלה שנייה, כדי שאנשים יבינו, האם באמת, כי יש לנו המון ביקורת על ממשלה, תמיד, כשמחירים עולים, אנחנו מצפים שהרגולטור יתערב, יעשה משהו, יוריד מחירים, יעשה משהו לטובתנו. עליית מחירי החשמל הם אוטומטית תוצאה של עליית מחירי האנרגיה בעולם, מן הסתם, אין פה משחק בעניין הזה, נכון? רגע שהמחירים עולים, גם אנחנו משלמים את המחיר. האם ממשלה אחראית יכולה לאורך זמן לסבסד חשמל לאזרחי המדינה? מילת המפתח כאן היא אחראית, כלומר, מחירי החשמל צריכים לשקף את העלויות האמיתיות, והעלויות כרגע עולות בגלל שיש מלחמה בין רוסיה לאוקראינה, שלמעשה גורמת לכל אירופה עכשיו לחפש מקורות אנרגיה חלופיים לגז מרוסיה, וזה מקפיץ את הכל. ביידן לא נוסע השבוע לסעודיה בגלל שבא לו לחבק את מוחמד בן סלמן, כלומר זה לא שהוא אוהב אותו ורוצה פתאום לחבק אותו, יש כאן בעיה אמיתית שכל העולם נכנסת לתוכו. אנחנו דווקא במקרה הזה שוב צולחים את זה יחסית טוב, אבל, וזה אבל הגדול, יש כאן בעיה נוספת, והבעיה היא שההכנסה שלנו עדיין קונה מעט מאוד מזון יחסית ל-OECD, מעט מאוד טיפול בריאותי. הדבר למעשה היחיד שאנחנו יכולים לקנות יותר ממדינות המערב האחרות, זה בתחום התקשורת עם ההכנסה, והסיבה היא שהפריון כאן מאוד נמוך, זה מקטין את ההכנסות, מייקר את המחירים. אוקיי, אבל שנייה, תן לי רגע, תן לי שנייה לשאול אותך משהו לגבי האינפלציה. כן, אומר נגיד בנק ישראל אתמול בוועידת כלכליסט, אינפלציה מכה בעיקר בשכבות החלשות, העלאת ריבית כואבת היום, אך מונעת כאב גדול מחר. יכול להיות שאנחנו מדברים על עליות המחירים, אנחנו צריכים יכול להיות שהגיע הזמן שמדינת ישראל תסתכל דיפרנציאלית על אוכלוסיות שונות, ולהגיד, אם אתה מרוויח שכר מינימום, אני כמדינה אעזור לך בתקופה הקשה הזו, אכניס את היד לכיס, ואני אתן לאוכלוסייה הספציפית הזו סיוע. סיוע. לא עלה את המחיר של החשמל, לא עלה את המחיר של הדלק, לא משנה מה. אני אקבע מדיניות מסוימת שאומרת, אם יש לי איקס אנשים שהם מתחת לקו העוני למשל, הם לא יספגו את העליות האלה. מי שמרוויח 60, 50, 30 אלף שקל בחודש, הוא אומר, בסדר, אני יכול לסבול את המאות שקלים. אתה מבין למה אני מתכוון? יכול להיות שזאת מדיניות שצריכה להישקל? זה אפשרי בכלל בכלכלה מודרנית? יש הבדל בין מדיניות לטווח קצר ומדיניות לטווח ארוך.
ולא רק שהדברים האלה לא אותו הדבר בדרך כלל, אבל הרבה פעמים מה שעושים בטווח הקצר, זה טלאי שאחר כך פוגע לפעול בטווח הארוך, וזה מתחבר למה שניסיתי להגיד קודם, החדשות הממש רעות. כי יש כאן, למעשה, אנחנו יכולים למתן את בעיית עליית המחירים עוד יותר עם טלאי כזה או אחר, אבל יש כאן צונמי ענקי שמתקרב אלינו, והמחירים הגבוהים יחסית היום הם למעשה הגאות שלפני הצונמי הזה. כלומר, יש כאן אוכלוסייה, וזו בדיוק האוכלוסייה שאתה מדבר עליה, אוכלוסייה שמקבלת השכלה של עולם שלישי, שגדלה בקצב אקספוננציאלי, וישראל בעשור אחד, בגלל התופעה הזו, הולכת להיות המדינה הצפופה ביותר ב-OECD בעוד עשור, ובעוד 40 שנה, עוד 4 עשורים, המדינה הרביעית הכי צפופה בעולם כולו, יחד עם רואנדה ובנגלדש, והייתי במדינות כאלה. אתה לא ענית לי השאלה, אבל האם אני יכול לנהל כלכלה כזו שאומרת, אני עוזר לחלשים ביותר בחברה, בתקופה הקשה הזו, הרי בסופו של דבר התקופה הזו תסתיים איכשהו, בין אם השמש תחליף את הנפט או whatever, לא משנה, המלחמה תיגמר או שהסעודים ידפיסו נפט, לא משנה מה. אני אומר, האם אתה ממליץ לממשלה להסתכל על האוכלוסיות החלשות ביותר ולהגיד להם, אני אסבסד להם את החשמל, אני לא אתן להם לשלם עכשיו 10% יותר בחודשים האלה הקרובים. כן או לא? טוב או לא טוב? באופן כללי, שוב, הבעיה העיקרית כאן, זה שאתה לא יכול לפתור בעיית דיור שהאוכלוסייה גדלה בקצב אקספוננציאל. Okay. אתה לא יכול לפתור בעיה של צפיפות על הכבישים, על בתי החולים, על כל המקומות שהחלשים האלה מתקשים להתמודד, גם בגלל הכנסתם הנמוכה, וגם בגלל בעיה שהולכת וגוברת כאן, זה סיפור שאנחנו חייבים להתמודד איתו בראייה ארוכת טווח. פרופסור דן בן דוד, אני אסתפק בדברים האלה בשלב הזה, למרבה הצער אני אומר את זה הפעם, אנחנו בטח נדבר לא מעט על עליות המחירים במשק הישראלי. תודה רבה לך, אדוני, שדיברת איתנו. אם אפשר רק להוסיף דבר אחד, יש לנו בחירות עוד מעט. נכון. ואם הבחירות האלה, אנחנו בעצם צריכים לשנות את השיח הציבורי, להתחיל לדבר על הצונמי שמתקרב אלינו, ובתוך התמונה הזו להתחיל להתמודד עם הבעיות עכשיו. כי אם אנחנו לא אוהבים את מה שמתקרב אלינו, למשל, תסתכלו על לבנון, ששם המשכילים יותר עזבו, זה מה שיקרה עם הילדים והנכדים שלנו. האם זה החלום הציוני של ההורים והנכדים, הסבים שלנו? טוב, זו שאלה עמוקה מדי לתוכנית אקטואליה של בוקר. תודה רבה, פרופ' דן בן דוד. תודה שדיברת איתנו.